טלפונים בלב, במועדונים בשביל כולם סגונים, נדאוי שלך. כולם סגונים, נדאוי שלך. מדברת על פיקאסו, הגברים אצלך ולעשות לא זוכרת. שהלחין אותו אדון... כן, וזה גדעון אלרן. הלחין אותו גדעון אלרן, אתה לא יודע. שנייה, גורביץ', מי זה גדעון אלרן? הנה, הוא פה מאחורה. גורביץ', מי זה גדעון אלרן? מי זה גדעון אלרן, שהלחין אותה לשוכב לי על הגב. אח שלי, תקל, תקל. מהאחים אלרן. אני שוכב לי על הגב. מביט על התקרה, רואה כיצד חולים ימיים, בבת על התמורה. אני שוכב לי על הגב, חושב חולם עוזר, והחיים יפים יפים, ממש למחזה. להיות או לא להיות, אני פשוט ישר, ושום דבר אשר כדאי. עזרתי את עולם, עסקה מצלחת בשבילי, טובה גם בשבילה. עכשיו שלא נשאר יותר במה להאמין, אני שוקל לעתים, ואז היות אני, בלי להיות או לא להיות. אני פשוט ישנו, משום דבר אשר כדאי. Thank you.